היום הזה חזרנו. בשבוע שעבר דחה בגץ את העתירות בנוגע להסדר שהוצע לשוטר שתועד מכה את החייל דמאס פיקדה לפני כשנתיים, אותו אירוע שהצית את המחאה בקרב בני הקהילה האתיופית. רבבות כזכור יצאו אז לרחובות. אליאס אינברם הוא פעיל חברתי ממובילי המחאה דאז. אליאס, שלום לך, לילה שלום טוב. שלום לך. תסביר לנו מה קומם אתכם בעקבות ההחלטה של בגץ בשבוע שעבר. עד שסוף סוף מנדלבליט אפשר את ההליך הזה, כן, להעמדה לדין. בסופו של דבר, בגץ בא ואמר, אין פה שום אפשרות להעמיד אותו לדין. מקסימום, איזה עונש קטן, אבל זה לא הליך פלילי. אנחנו חושבים שהמסר שמעבירים... יש רק נקודה אחת שחשוב להדגיש, שבעצם בגץ מקבל את ההסדר שהושג בעניין הזה. כלומר, זה לא שבגץ בא וקבע איזושהי החלטה חדשה בסוגיה הזאת, הוא בעצם מאמץ את מה שהוסדר עוד קודם. נכון, אבל מה שאני מנסה להגיד לך זה, מנדלבליט פתח את התיק מחדש ואמר שיש פה בעיה. זאת אומרת, השוטר התחיל להכות בחייל. ולכן אנחנו חושבים שעל בסיס זה צריך להעמיד אותו לדין. אוקיי, זה מה שחשוב לנו כרגע. זה שעכשיו בגץ אומר, אנחנו משאירים את התיק כפי שהיה, ולא צריך להכניס אותו להליך פלילי, זה מסר שהוא בעייתי מבחינתנו. כל התירוצים האלה של חוסר עניין לציבור, תשמע, אלפים יצאו לרחובות. זה, יש עניין לציבור. לא סתם אנשים... אתה אומר, בעצם ההחלטה הזאת של בגץ מעקרת את כל ההסכם, את כל ההידברות, את כל ההישגים שאנחנו, בני הקהילה האתיופית, השגנו בעקבות המחאה שהייתה כאן. נכון מאוד. בעצם הפגנו ולא יצא מזה כלום. ליטופים, חיבוקים, נעשה, נטפל, ועדות ודיונים. בסופו של דבר אין שום כלום. איך ביבי אומר? אין כלום כי לא היה כלום. אז זה אותו סגנון. אנחנו חושבים שמי ששרח צריך להיענש, לא כל השוטרים הם בעייתיים, אבל יש שוטרים שהם בעייתיים מאוד, וצריך להעמיד אותם לדין פלילי. זה טוב לנו כעם, כחברה, וזה טוב למשטרת ישראל. אני חייב להגיד לך שגם התיק של יוסף סלמסה נשאר פתוח, אין תשובות, המשפחה מחכה לקבל איזשהו סיפור סופי, לסגור מעגל. אז מה בעצם השלב הבא, והאם אתה באמת רואה את הצעירים בני העדה, באמת יוצאים לרחוב? אני אגיד לך, השלב הבא הוא יהיה כזה שהמחאות ילכו והקצינו עוד יותר בזמן שיכלו לטפל בזה מיד. והטיפול הוא תודעתי בסופו של דבר. לסנן את השוטרים הנכונים, שוטרים שלא עברו סיפורים של קושי קטן הלך לגן, שוטרים שלא נשטף להם המוח בסרטים של הרלם, ששוטר לבן רודף תמיד אחרי השוטר, האזרח השחור. באים שטופים, הולכים ברחוב, רואים אתיופי, עוצרים לרגע, אולי הוא חשוד מיידי. תירגע, אנחנו לא באמריקה. זה סוגיית הפרופיילינג, אותם דברים מזעזעים ששמענו מפכ"ל המשטרה בזמנו. לגמרי, מה שהוא אמר, זה טבעי לחשוד. זה לא טבעי, אדם נולד, אנשים נולדים נקיים, טהורים, כולם שווים. מה שסופגים כשגדלים ומתחנכים, על בסיסו הם מתנהגים. שמע, זה נורא מדכא לשמוע אותך, כי בעצם שלוש שנים חזרנו לנקודת ההתחלה, כאילו לא קרה כאן שום דבר. בפרקטיקה ככה זה נראה, אוקיי? יש תחומים אחרים שבאמת המחאה הצליחה מבחינה תודעתית, למשל תוכניות טלוויזיה, הרבה יוצאי אתיופיה משתתפים בתוכניות ריאליטי, לצערנו לא בתוכניות אחרות הרגילות, אוקיי? אבל יש השפעה על תודעה, וגם יוצאי אתיופיה בעצמם כבר נכנסים למרכז של החברה הישראלית, למנהיגות חברתית, למנהיגות פוליטית, יש הרבה פלוסים. אבל אנחנו חייבים לעקור מן השורש שכששוטר או גורם אכיפה רואה יוצא אתיופיה ברחוב, אדוני, פה זה לא הרלם. כן. יש לנו נרטיב ציוני שונה לגמרי. תשתחרר. למעשה מה שאנחנו אומרים זה, אנחנו בסדר, באים לעזור לך. תשתחרר מדעות קדומות, תנקה את הראש שלך, הכל בסדר. אליאס, רצינו לדבר גם על הפלאשמורה, אבל נעשה את זה בהזדמנות אחרת. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לך. תודה. לילה טוב. לילה טוב.